מה קורה אנשים? כאן אני, והיום אני קם בסופר חדש, ובטח חשבו, בטח תגידו לי, מעיין, למה חזרת לעלות ברוסטארס? אז זאת הסיבה. כן, אז כפי שידעתם, כנראה לא ידעתם, אני ממש התחננתי לפרימו, וסוף סוף קיבלתי אותו אתמול. לא היה לי זמן לצלם אתמול, אז אני אצלם עכשיו. נעשה איתו משחקים על שאודאון, אני חייב להגיד שכן שיחקתי איתו, וזה לא פעם ראשונה. הגעתי איתו כבר לרנק 6, לא זכור לי, תראו שהגעתי לרנק 4, ושיפרתי אותו פעם אחת. קניתי היום אחר, אם הוא יהיה בחנות, אני אקנה אותו פעם, אני אשפר אותו. ומחר גם אני אוכל להשיג את הטבעה כנראה. בוא נתחיל בשאודאון. עכשיו, שזה מראה לכם בהתחלה, זה ממש חשוב, אתם יכולים לראות איפה יש טבעות, איפה שופים. אני כבר רואה שם, אני לא יודע מי, שיט, בני. עדיין לא רואה את הארטי, בני רואה את הארטי. בני רואה, אני לא יודע. אני אוהב להרוס את עצמות. אתם בטח תגידו שאני נוב, אבל רק אתמול שקיבלתי את פרימו, גיליתי מה... אני כבר משחק כמעט עם... עם... שראיתי עם... פוקו, וזה בגלל... שהמכות שלו לא כאלה חזקות והאות שלו לא הוריד שום חיים לשום שחקן, אז סוף סוף הבנתי מה האות שלו. אם אתם לא יודעים, פוקו הוא מסוג הילר, שהיילרים היחידים במשחק זה פוקו ופם, זה הסופר שלהם. הוא מביא עוד חיים, לפעמים לעצמם ולפעמים לאחרים. עכשיו, פוקו, אאוט שלו מוסיף 200 חיים לעצמו, ולא 200 חיים, 2000 ומשהו חיים לעצמו, וגם לאלה שהוא יראה עליהם, וכמובן שלא על הקבוצה היריבה, כמובן שזה לא יעלה לקבוצה היריבה, זה... אם נגיעתי משלושה חברים, הם מקרב, אז תראו עליהם טעות, אוקיי? זה המקום שלי שמכובד, למרות שלא הרגתי אף אחד כל המשחק. נו, סטארט אותי. עוד מעט לא. אולי נעשה קצת טבעה, אז תשאיר אותו למעט של השקועים. טוב, אז אני אחזור לכם שזה יהיה לי אותו. אוקיי, אני די גרוע ברוסטרס, אז אני רוצה לנצח מקסימום מקום רביעי. כבר חמש אנשים, עוד אחד מת, ואני בטוח מזיק את הטבעה. אוקיי, נשארו ארבע, שלושה אנשים חוץ ממני. אני די גרוע עם אל פרימו, או שאתם רואו אותי. אני די גרוע עם אל פרימו, ובגלל זה אני צריך לשלוט פה עוד כמה ימים. אני צריך לשחק איתו הרבה ואז ללמוד לשלוט בו. כן, במקום לא נורא. אוי, יש עכשיו נפתח את הטבעה. עוד עשר אני גם מגיע איתו יאללה מוכנים לקבל משם זופרר שזה או פני או דרול. דרול אני פחות רוצה אותו, אבל זה עדיף על השאר כלום. אני מקווה שאת זה קופסה מאפנה, נגיד יש לי שלוש דל שפתחתי אתמול, לא יצאו קלפים קבועים, לא קיבל אפילו משם לא קיבלתי את הפרימו, קיבלתי אותה מטבע כזאתי.
אוקיי, בוא נתחיל. אוקיי. 44 גולד, קוין, ריקושט. אוקיי, עכשיו אני יכול לשפר את הדברים, ו... יש! קיבלת סופרר! יש! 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 אני מאמין! יש! יש! קיבלתי את פיני! יש! וואי! אני צריך עוד ללמוד לשחק איתה? אוקיי, ובונוס אייטם טיקט. טיקט. יש! קיבלתי את פיני! יש! דווקא הסקין הזה, בטח תגידו שהוא יפה, או שהוא יפה, לדעתי הוא די מכוער. אם משהו, הקוף שלה די מכוער. אני דווקא די אהבתי את הקוף שלה פה, אבל עשו את המצלפון שלה קצת שמינה. יש לי לא מאמין, עצר ברולרים. טוב, בוא נשפר אותו גם. אוקיי, 290 חיים זה לא כזה משנה. 18 תג תמש זה ממש משנה. את 40 לסופר זה גם כזה משנה. אבל כמו שאומרים, אוקיי, בדיוק שהוא דעבור קודם כך. פני, הסקתי אותך. אני יכול לחוץ על זה ולקבל את... זה עולה 80... אז זה אומר שיש לי... יש לי את פני עכשיו, אז הסופר היחיד שנשאר לי זה דרול או דריל. צריך לעשות לו עוד סקינים. אז אוקיי, זה הסקין האחיד שנשאר לי. אז כן, בוא נעשה סולו עכשיו עם פני, שאני מלא לשחק איתה. מדימה, בוא נעשה ככה. אני מלך לשחק. שזה לא עורד לי גבוהים. אני מקווה שאני לא אפגוש פה רעים. אוקיי, ככה היא עוברה. מקווה... יש! נקלו ככה. וואי, היא טובה ממש במפה הזאת. אם אני עושה ספאם פה כל פעם, אז אני משיג הרבה ככה. הוא כאן לחבר שלי, יש אותה, והוא ממש גרוע. דווקא יש לו עוד שתי סופרים. דווקא היריות שלו ניתנות די מהר. אבל הן מורידות כל כך פשוט. אבל הן גם לא מורידות כל כך הרבה, אני צריך לשפר אותה. צריך לשפר אותה, ואז כנראה הייתי טובה. הקופה שלי זה 50 רוב, ואז הם קוראים ספיישל איבנט. אני פתח האיבנט פה. אני לא בטוח, אבל אני זוכר שהבטחתי לכם ביום שישי לייב של רובו רמבל. לפני שבועיים היה את האיבנט, ואז היה את האיבנט של הביג בוס, שיחקתי בו. הגעתי פעם אחת בבוס, אני אראה לכם כמה זמן שרדתי. דקה 51 נראה לי. לא, דקה 56. עוד 4 שניות והייתי מנצח אותם. שיחקתי מרובו רמבל. השבוע אני אנסה לעשות לכם לייב. אני לא בטוח, וגם לא בטוח שהאייפן תצא עד אז. לא נגעתי בה. ועוד טיפ, אם יש לכם דמות תחילה, קחו בחשבון שלא יורידו לכם 4 גבים אם תפסידו בה. נגיד שרק קיבלתי את אל פרימו. אל פרימו! נשארתי מקום עשירי בשאודאון, הוריד לי 0 גבים. 9 זה וילי, זה וילי אפילו, לא רילי. אז זה הסרטון היום, אני מאמין שקיבלנו את פני, את הסרטון סוף סוף. תכתבו למטה בתגובות, למי אתם חושבים שצריך להוסיף את קיני
לפייפר, לטרה, לסקין שחור שלה אמור לצאת, אני לא בטוח. לא אמור לצאת, אבל ממש אני רוצה שזה יצא. לליר, מי? אני לא יודעת האלה. לבו, אין לו סקין, נכון? לבו, לדרו, לפייפר, לפאם, במיוחד גם ש... הסקין שלה די מכוער. לוליטה, למורטיס. למורטיס דווקא יש סקין. יש סקין, אבל אין לו סקינים יפים. סקין הרגיל שלו יפה. או לפרנק, אין לו סקין, נכון? או לסקין הזה. אז ביי לבינתיים.